ילד שלא כל כך רוצה לגדול, פיטר פן, שמעת? ויש לי איזשהו חלום שבו אני אף ומסדר את העולם, תקן אותו. ליאור סושר נולד עם כפית ביד. ליאור נולד ככה. הוא אוהב לשחק עם כפות. מגיל 6 או 7 אני זוכר אותו. נעלם, מעלים דברים. בסביבות גיל הבר מצווה, אני התחלתי לעצור שעונים. אפילו שעונים יוקרתיים. ראיתי שיש בו משהו, רק לא ידעתי להסביר לעצמי מה זה. אירופה. טיול משפחתי שגרתי. ליאור לפתע נעלם ומופיע שוב מול עשרות מתגודדים. ליאור עלה לביניהם, פשוט רכב באוויר. לא יודעת להסביר את זה. הבנתי שיש בו משהו מיוחד. אין לי מושג איך הוא עושה את מה שהוא עושה. הילד שנולד עם כפית ביד ימשיך לנסות לתקן את העולם. שיהיו לכולם אך ורק מחשבות טובות, מחשבות שמחות, כי לעולם אין לדעת מי קורא אותם.